שלום רב, כאן מיכאל דושינסקי, שזוכה להתחיל חומש חדש ואחרון, ספר דברים, פרשת דברים, קריאת מאמר דבר מספרו בעקבי פרשיות דברים לפרשות השבוע של הדודי הנערץ, האהוב והגאון, הרב ירחמיאל יעקב דושינסקי. היום זה גם יום ההולדת של אבא שלי, שנולד ב-1903, בוו באב, שזה היום, והוא היה אחיו היותר גדול של הרב הגאון הזה, אבל הוא היה הציוני האמיתי היחיד מכל המשפחה שגם ביצע בגופו ועלה לארץ כבר בשנת 33, בגיל 30. שם הוא ניסה, והוא לפיכך זכה להקים דור ישרים מבורך, דורות רבים, בזכות זה שהוא עלה לארץ והציל את החלק הזה של המשפחה, והוא בנה בתים נפלאים בעם ישראל, בארץ ישראל, בתורת ישראל. אז הדברים גם לזכרו וגם לזכרה של אמא שלי, עליה השלום, ברכה בריינדל דושינסקי, שנולדה בסיגט. ויום הפטירה שלה היה בתשעה באב, שהשנה יהיה בשבת. זה היורצייט שלה, זה גם לזכרה. דברים, וזאת התורה, לא אוכל לבדי שאת אתכם. שואל המדרש, ולמה לא אוכל לבדי שאת אתכם, שהשם אלוקיכם הרבה אתכם על גבי דייניכם? מה הכוונה הרבה אתכם? כי כשם כתוב פסוק, לא אוכל לבדי שאת השם אלוקיכם הרבה אתכם ככוכבי השמיים לאוב. מה זה הכוונה על גבי דייניכם? אתם יותר גדולים מהדיינים שלכם. בכל מדינה שרודנים מושלים בה, משמשים אף השופטים ובתי המשפט נשק של דיכוי בידי המשטר. בבדינות אלה נערכים משפטי רעבה, ואין לנאשמים אפשרות לפצות פה ולקבול על עיוות הדין. רבותיי, הוא מדבר על עשרות שנות קומוניזם שלגבי רבים משומעי היום, זה ממש היסטוריה, אבל זה לא היסטוריה. אנחנו חיינו במשטרים כאלה. עם ישראל ועמים אחרים חיו במשטרים כאלה. אין להם זכות להתגונן במוזני צדק ובמישרים. במשטר אשר כזה, השופט הוא העליון, והוא מופיע כנציג המשטר הריבוני, הוא הרב. הרב לא במובן רבי, רבנות של היום, רב של קהילה, אלא רב גדול, הוא הגדול, הוא השולט. הרבה אתכם מבחינת מספר, מבחינת גדלות. ודובר, כתוב על מרדכי, ודובר שלום לכל זרעו, ורצוי לרוב עמו, ודובר שלום לכל זרעו. אז אומרים, לרוב עמו, לא לכל עמו. לא, רוב זה גודל, עמו הגדול. לרוב עמו, לעמו הגדול, לעמו הרב. בדיני ישראל ההלכה היא הקובעת. דבר השם זו הלכה. שבת, מסכת שבת דף קלח עמוד ב'. דיין, אשר דן דין אמת לאמיתו, נעשה שותף להקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. במשטר אידיאלי זה יש לנאשם הזכות לדרוש משופטיו שישיבו לו. מאיכן דנתונו? מאיזה מקור אתם באים? מאיזה פסק אתם באים? והקדוש ברוך הוא מכריז ואומר, אם צעוק יצעק אליי, שמוע ישמע צעקתו. הקדוש ברוך הוא עצמו הוא סנגור שלו. השופטים כשלעצמם אינם מקור הסמכות. עם ישראל הוא מקור הסמכות. השם אלוקיכם הרבה, הגדיל אתכם על גבי דייניכם. העם החי על פי דין התורה, הוא השליט, הוא הרב, הוא הגדול, הוא הנושא בעול תורה, הוא המכריז בתפילתו, השם שופטנו, השם מחוקקנו. העם יודע את הכתוב, אלוהים ניצב בעדת אל בקרב אלוהים ישפוט. השלטת תורת השם באומה בידיו של העם היא, השם אלוקיכם הרבה אתכם על גבי דייניכם, הוא נותן ריבונות לעם. באשר לשופטים ולדיינים, כמדומים אתם, ששררה אני נותן לכם, עבדות אני נותן לכם, אומרת הגמרא במסכת תוריות דף י' עמוד ב'. ואין גוזרים גזרה על הציבור, אלא אם כן רוב הציבור יכולים לעמוד בה. בבא קמא עין ט' עמוד ב'. יו, כמה זה אקטואלי. בכל מקום שממונים לשררה על הציבור, מכירים בעובדה כי עבדות ניתנת להם, שם אמת ושלום ישכונו. אבל אם עובדי הציבור, אם עובדי הציבור ונושאי השררה
מתאבים לשלטון אישי של עצמם, להתרברב ולהתגדל על הציבור. אם העובדים של העם רוצים למלוך, תחתיהם תרגז ארץ ולא תוכל קום. כמה הדברים נכונים לכל הדורות. איזה מאמר נפלא של הדוד היקר, הרב ירחמיאל יעקב דושינסקי הגאון.